שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכניתנו מגזין TV. היום נתעסק באידיאל היופי והשפעתו על החברה. בתוכניתנו נציג מחקר מעמיק בנושא זה, את דעתנו ואת דעת הקהל לגבי זה. אי פעם הסתכלת על עצמך במראה ורצית להיראות כמו מישהי אחרת? למשל... בתקופה הקדומה היית נחשבת ליפה, אם היית שמנה ועסיסית, ובתקופת יוון ורומא נדרש להציג גוף אתלטי ושרירי כדי שיסובבו אחרייך את הראש ברחוב. הסטנדרטים המודרניים של הגוף המושלם, חזה שופע, ישבן גדול, ולצד כל זה מותן צרה ומזרית, יוצרים רף בלתי אפשרי למין הנשי לעמוד בו. המציאות ברשתות החברתיות של היום מייצרת עולם מושלם ללא פגמים לצד הרזון המוגזם, החלו להשתמש בפוטושופ, מה שאפשר למפרסמים רבים לייצר עוד יותר את היקפן הצרים מלכתחילה של הדוגמניות, דבר העורר בעלה ציבורית גדולה בקרב נשים שניסו להתאים את עצמן למודל האופנה. נערות מריבות את עצמן מדי יום, רק בכדי לנסות להיחשב כמושלמות, אף על פי שמה שהן רואות ברשתות החברתיות הוא אינו נכון. כפי שניתן לראות, לאורך השנים אידיאל היופי השתנה מקצה לקצה. האידיאל היה תלוי בזמן ובתקופה, אך הוא תמיד היה קיים. החברה כל הזמן שאפה להגיע לשלמות. לאידיאל היופי יש השפעות רבות, בעיקר על הנוער של היום. יצאנו לבדוק עד כמה באמת משפיע אידיאל היופי הבלתי מושג על החברה שלנו. מומי, היית רוצה להיראות? זאת. זאתי. זאת. כמו הראשונה. עם מי היית רוצה לצאת לדייט? הראשונה. מה הראשונה? הראשונה. ניתן לראות שרוב המוחלט בחר בדוגמנית הרזה. אף על פי שהדוגמנית השמנה היא לא באמת שמנה, היא קצת מלאה יותר מהאופציה השנייה. כאן ניתן לראות את השאיפה הבלתי נגמרת של החברה, בעיקר של הנוער, לרזון קיצוני ככל האפשר. הנוער בחר בדוגמנית הרזה, בין אם זה להיראות כמו או בין אם זה לצאת איתה. הלכנו לחקור מאיפה נובעת הבחירה. אידיאל היופי הפך לתופעה נפוצה בשנים האחרונות. המותניים הצרות, החזה השופע והיריחיים העסיסיות הם רק חלק מזערי מתנאי היופי בזמנים. אך מה קורה למי שלא מצליחה לעמוד בתנאים האלו? יצאנו לבדוק. אנג'לינה ג'ולי. אוקיי. גל גדול. קינג קורדשוואן. מילי בובי בראון. לא. אולי. אני בטוחה שזה קרה מתישהו, אבל עכשיו זה כבר לא קרה. כן. ברשתות החברתיות הכל נראה כזה לא מציאותי, כולן מרצות, עושות ניתוחים, וכשזה נראה לא מציאותי את גם רוצה להיראות ככה. אני בטוחה שכולן עברו את השלב הזה בחיים. אני חושבת שכן, שקרה. סבירי, תני לי דוגמה. נגיד, תמיד רואים את הבנות האלה שהכל יושב עליהן יפה ושהן רזות וזה, ואז נגיד, אם עליי זה לא יושב ככה, אז הייתי מנסה להתאמן יותר ולעשות דברים כמו שם. וואו. כן. כן. איך? אני ניסיתי להגביע את עצמי עם נעליים. אני ניסיתי להיות יותר רזה, לעשות ספורט, לאכול פחות. כיום כ-400,000 ישראלים סובלים מהפרעות אכילה. אך אלה רק אלו שפנו לעזרה והעזו לנסות להתנתק מהסטנדרטים הלא אנושיים. בין 70% ל-80% הסובלים מהפרעות אכילה כלל לא מטופלים, מסיבות רבות, בין אם זה מפחד, בושה או אפילו הכחשה. ובעקבות זאת מוצאים את עצמם בהתמודדות יומיומית מול המחלה. אך תמיד יש לאן לפנות. כעת נקשיב לראיון עם מילה מור, עובדת סוציאלית למחלקה להפרעות אכילה. בעבודה סוציאלית יש הרבה מאוד אפשרויות. האפשרות שבה אני מתעסקת היא עובדת סוציאלית בתוך מחלקה פסיכיאטרית למתבגרים ונוער. אחד הדברים הכי הכי קשים זה שזה לא ישפיע. אני חושבת שגיל ההתבגרות, אנשים רוצים להיות דומים, נכון? רוצים, מחפשים את הזהות שלהם, מחפשים מי הם, והרבה פעמים יש בלבול בין ערך לבין איך אני נראה, כי בעצם איך שאני נראה הוא חלק אחד מתוך הרבה מאוד יכולות שיש לאדם.
ואני לא מפחיתה בחלק שזה חשוב בגיל ההתבגרות הנראות, ויש השקעה מאוד גדולה בדבר הזה, אבל לפעמים יש איזה בלבול, כן, של תחושת הערך נובעת מהחלקים של משקל מסוים או מראה מסוים. כמה תחומים שהם יותר מלבים הפרעות אכילה, זה אני חושבת שהתעמלות, כל סוגי הריקוד והתעמלות אומנותית, שמה הרבה מאוד בנות ובנים בקבוצות סיכון, וצריך לקחת את זה בחשבון שנכנסים ושמשפחות נכנסות לתוך התחומים האלה. חבד של דוגמנות, וכל העיסוק במדיה, אם זה גם אם זה תחרויות שירה, או אלה עיסוקים שלרוב מגבירים את העיסוק במראה החיצוני, ועבור חלק מהאנשים זה יכול להיות בהחלט זרז להתפתחות של הפרעת אכילה. אני חושבת שהאידיאל שקיים היום הוא קודם כל האידיאל שהרבה פעמים חלקו הוא לא קיים במציאות, הוא קיים בפוטושופ. One day I'll walk down the aisle, hold her hands of my mama. I'll be thanking my dad, cause she grew from the drama. הבנו כי בחירתם של בני הנוער כיום מושפעת בעיקר מהרשות החברתיות ואידיאל היופי שמקיף אותם. חלק מהשפעותיו של האידיאל הוא נזקים בריאותיים ונפשיים, כמו הפרעות אכילה, אנורקסיה, בולמיה ומחלות נפש. על פי הפסיכולוגית הילה מור, השפעותיו של אידיאל היופי נמצאות בכל מקום והחדורות עמוק בתוך התודעה שלנו. פנינו לדוגמנית מקצועית כדי להראות כיצד האידיאל בא לידי ביטוי בתעשייה ולנזקים הנגרמים לדוגמנים. שלום לכולם, נמצאת איתנו היום קטיה מינקו, דוגמנית מגיל צעיר ורגמנית מקצועית כבר 10 שנים. אז קטיה, תספרי לנו איך הגעת לתעשייה. בעיקרון אין סיפור כל כך מרגש, אבל סתם פשוט גללתי באינסטגרם וראיתי שיש מודעה למחפשים דוגמניות כזה והשאירו פרטים. והייתי בת 11, אז אמרתי, טוב, בוא נשאיר פרטים, מקסימום יקרה משהו. שרתי פרטים ובאמת אחרי יומיים חזרו אליי. ואמרו לי, טוב, תקשיבי, הסתכלנו באינסטגרם שלך, בדקנו הרבה מהתמונות שלך, תבואי עם ההורים לכתובת בתל אביב, לסוכנות עצמה, ונראה מה נעשה. הגענו וישר התחילו לדבר איתי על חוזים, אמרו שאני מתאימה וזה בול הגיל להתחיל בו, וישר החתימו אותי על חוזה של 4 שנים. אז בתחילת הדרך שלך וגם עכשיו, קיבלתי הערות על איך שאת נראית פעם? כן, תמיד קיבלתי הערות על איך שאני נראית. גם לפני שהתחלתי מבחינה מקצועית לעבוד בזה, קיבלתי המון הערות. גם באופן כללי, ישר כשהגענו לסוכנות, ביום הראשון או לפני שחתמנו על החוזה, אמרו לי, טוב, מדידות עכשיו, מודדים כל אזור בגוף שלך, כאילו מסתכלים איפה את נמצאת וכמה צריך להוריד. אז איכשהו השפיע על אורך החיים שלך? כן, זה מאוד השפיע על אורך החיים שלי, בגלל שרוב העבודות הן היו באמת לפי קריטריונים מסוימים. זה באמת היה, נגיד, מסנטימטרים כאלו עד כאלו בשביל העבודה הזאת, והיו אומרים לי ממש בפנים, תקשיבי, את שמנה מדי בשביל זה, כרגע את צריכה להוריד 5 סנטימטרים או 7 סנטימטרים בהיקף הגן או ברגליים, זה ממש השתנה מכל עבודה לעבודה, בשביל לקבל את העבודה הזאת. וכאילו, היית רוצה לעשות הכל בשביל בעיקרון לקבל את העבודה. אז את חושבת שקיים אידיאל יופי מסוים בתעשייה? כן, אני חושבת שקיים אידיאל יופי בתעשייה. לדעתי, כאילו, יש המון אידיאלי יופי, זה נורא תלוי למה אתה מכוון, זה נורא תלוי בחברה. כל חברה יש לה את שלה, לדוגמה חנויות של פלאס סייז, אז האידיאל יופי שלהם מי הוא כנראה פלאס סייז, כי זה מה שהחנות מבקשת. אותו דבר לגבי לא פלאס סייז, לבנות שהן רזות יחסית, אז האידיאל יופי יהיה יותר מישהי שהיא יותר עדינה, ומישהי שהיא יותר רזה, ומישהי שבאמת תוכל להתאים לקריטריונים שלהם. דיברת פה קודם על מדידות, את מרגישה, את חושבת שמתישהו שינית משהו בעצמך דרסטית בשביל להגיע לאידיאל יופי הזה שאת מדברת עליו? כן, אני חושבת שהיו הרבה פעמים שבשביל עבודות מסוימות, מן הסתם בעבודה הזאת לא מקבלים המון עבודות, אני לא בא רפאלי עדיין, אבל
כל אחד היו את הקריטריונים שלו לכל עבודה, ותמיד היית רוצה לשנות הכי הרבה שאתה יכול. לשנות הכי הרבה, כי זה בדרך כלל גם לא היה, אוקיי, אני צריך שתעלי במשקל. זה לא זה, זה תמיד לרדת. זה תמיד, אוקיי, אז עכשיו אני יכולה לרדת או 5 קילוגרמים בשביל מהעבודה הזאת, או שאני אקדים תרופה למכה ואני ארד 10, ואז זה כבר גם לפעם הבאה, זה כאילו לא יגידו לי את זה. אז כן, היו הרבה שינויים דרסטיים בדברים האלה. היית אומרת שהייתה לך הפרעת אכילה כזאת מסוימת? כן, אני חושבת שהיה לי הפרעת אכילה. אולי היא לא הייתה ברמה כל כך גרועה כמו שמקרים אחרים שאני מודעת אליהם, אבל כן, חד משמעית, אני יכולה להגיד שכן הייתה לי הפרעת אכילה, כי זה באמת משהו שהוא נפשי, זה באמת משהו שאתה מגיע לעבודה, נגיד, לסוכנות, והבנות אומרות לך אולי בוקר טוב, אבל אחרי המדידות, הסוכן שלך נכנס אלייך לחדר ועושה לך, תשמעי, את שמנה מדי, את לא ככה, ואת לא מספיק ככה, ואת לא מספיק זה, ואז את הולכת למראה, ואת כאילו רואה שכבר לא נשאר ממך כמעט כלום. כאילו, אין כבר מה להוריד, אבל עדיין אומרים לך, לא, את שמנה מדי, את זה. אז זה נכנס לך בסופו של דבר לראש. זה אומר, וואלה, אולי אני באמת שמנה מדי. את יכולה אולי לספר על סיפור של קולגה שלך שאת מודעת אליו, שבאמת היה קיצוני ו... אוקיי. כן, היה לי פעם אחת, היה לי עבודה עם סוכנות עם הסוכנות שלי. הם הביאו כמה מעצבי שיער מאיטליה. וכל הקטע זה שזה היה תצוגה. עכשיו, לתצוגה אתה גם צריך להיות בגובה המתאים, גם במידות הנכונות, כי מביאים לנו בסופו של דבר בגדים, ואנחנו צריכים להיכנס לבגדים האלו. אז היה לנו הפסקת צהריים, הצילומים היו במשך יומיים, הצילומים התחילו ממש מ9 בבוקר עד 7 בערב, והביאו לנו צהריים באמצע מהסוכנות. אני זוכרת שרוב הדוגמניות לא אכלו בכלל, כאילו שום דבר, כלום, רק אולי כוס מים וגם זה בקושי. אני ממש זוכרת שכאילו מישהי ממש לקחה טיפה פסטה, באמת לא עכשיו משהו גם רציני, לקחה בקטנה פסטה, ואז אחד הסוכנים שלנו בא אליה ואמר לה, תשמעי, זה פחות מתאים, את גם לא במידות, אנחנו ממש צריכים שכרגע זה לא יהיה, כאילו שזה לא יקרה הדברים האלה, ושתוציא את זה. אני ממש כאילו במשך 5 דקות אפשר לראות את אותה אחת יושבת בשירותים, ואחרי כמה דקות יוצאת כולה כתומה כזאת. רואים שכאילו עבר עליה משהו. את מדברת כאן הרבה על רזון. היית אומרת שדוגמניות מלאות שלא מתאימות לאידיאל היופי הזה כן יכולות להשתלב בתעשייה, או שזה איזושהי פרובוקציה שמנסים להראות לנו? לפי דעתי, אני כן חושבת שכאילו אין מה לעשות, בסופו של דבר כן יש דוגמניות שהן יותר מלאות, יש דוגמניות שהן יותר לא באידיאל שמדברים עליו, אבל כן, זה הרבה פחות, זה הרבה פחות מאשר בנות שהן רזות. זה בגלל שהאידיאל הראשון הוא היה הרזון, אז המלאות, אז היא הגיעה יותר מאוחר, והכמות היא גם, היא הרבה יותר קטנה, לדוגמה, כאילו, זה דוגמנית אחת שהיא יחסית מלאה, למרות 5 שהן לא. אבל שוב, זה נורא תלוי במי שאתה מדגמן אליו, זה נורא תלוי בחברה, זה נורא תלוי בחנות. זה מאוד, זה תלוי מה היה הקהל שלך, מה הקהל שלך. אבל כן, אני לגמרי חושבת שבחורות מלאות יכולות להצליח בזה, ואין שום סיבה שלא. אוקיי, תרצי להוסיף משהו? שהיה לי נהדר, ושהיה מקסים לבוא, והיה לי נורא כיף, והמון תודה. תודה. אחרי תלונות וביקורות מצד הציבור על אידיאל היופי הבלתי מושג, מותניים צרות, חזה שופע, ישבן גדול, אף קטן ושפתיים גדלות. חברי הכנסת, יחד עם יושב ראש עמותת סימפלי יו, עדי ברקן, חוקקו את חוק הפוטושופ כדי למזער נזקים בחברה. ב-1 בינואר 2013 נכנס לתוקף חוק הפוטושופ, או בשמו המלא חוק הגבלת משקל בתעשיית דוגמנות. מטרת החוק היא להגביל את חשיפת הציבור בישראל לפרסום שמציג דימויי גוף של רזון קיצוני כדי למנוע התפתחות של הפרעות אכילה. מדובר בחוק ייחודי שאין שני לו בעולם. החוק קובע 2 הוראות עיקריות. 1. איסור שימוש בדוגמן או דוגמנית בפרסומת מסחרית ללא קבלת אישור רופא שלפיו הוא אינו בתת משקל בהתאם לחישוב שביצע רופא ב3 החודשים שקדמו למועד צילום הדוגמן לפרסומת. תת משקל נחשב ערך מדד מסת הגוף BMI נמוך מ-18.5 לגבי בגיר.
2. פרסומאי חייב להעביר בפרסומת מסחרית שימוש בעריכה לשם הצהרת היקפי גוף, אם נעשה שימוש כזה בפרסומת מסחרית שהפיק. כמו כן, הוראות אלו לא יחולו על פרסומת מסחרית, בה התוכן או הדרך בה היא מפורסמת חייבים להצביע על כך שהיא אינה מיועדת לציבור בישראל. אז שלי, עד כמה באמת חוק הפוטושופ עוזר למיתון השפעותיו של אידיאל היופי? בדיוק בגלל זה יצאנו לבדוק כמה באמת חוק הפוטושופ יכול לתרום ולהשפיע על החברה. שאלנו קבוצת בנות על ההרגלים שלהם, בזמן שהן מעלות סלפי או פוסט או אפילו סרטון טיק טוק לרשתות החברתיות. כשאת מעלה סטורי הסרטון לטיק טוק, האם את משתמשת בפילטרים ואפקטים שמייפים את הפנים? לרוב. באינסטגרם אולי כן, בטיק טוק לא. כן, בטיק טוק פחות. כן, מלא. את יודעת שמה שאת עושה הוא כנגד חוק הפוטושופ? לא. למה לדעתך חוק הפוטושופ קיים? בעיניי זה בשביל להגן על בנות יותר צעירות שקיימות ברשתות החברתיות, להגן עליהן מפני הדימוי עצמי שלהן, שלא חשבו שככה בנות נראות במציאות, וזה יעזור להן יותר גם לבנים אגב. כדי למנוע דימוי גוף נמוך ובעיות אכילה. כי באינסטגרם לרוב הכל נראה מושלם, גם אור חלק, כל מיני. ואז כאילו מפסיקה עצמך במראה, אני לא כזה. ואז כאילו אתה מפסיק פחות לאכול, יותר להתאמן, יותר להשתמש במשחות. לא יודעת. בדיוק מה שהיא אמרה, בשביל לא לגרום לאנשים לחוסר ביטחון. אולי שבנות ירגישו יותר טוב עם עצמן? שלא כזה ישבו אותן את עצמן למשל? האם את חושבת שחוק הפוטושופ באמת עוזר ומונע מבנות הפרעות אכילה? כן, זה היה. לא. תשמעו, עוד כמה הוא עוזר, כי עדיין כאילו עדיין עושים פוטושופ, אבל לא נחשב. יותר טוב ממה שהיה בטוח, אבל כאילו לא ב100%. עכשיו, אחרי שאת מבינה את ההשלכות, האם תסיקי להשתמש בפילטרים ותהי עצמך? כן? פה ושם. לא נראה באינסטגרם. אולי... אולי לא. איך? אני מאמינה שכן. מצאנו כי ישנו חוסר מודעות לחוק הפוטושופ. המון בנות צעירות משתמשות בפילטרים ואפקטים כדי להפות את עצמן. מחטא להתקרב לאידיאל היופי המושלם. לדעתנו, אנחנו כחברה חייבים להביא לשינוי ובכך למנוע שאיפה לשלמות. כי אף אחד לא באמת מושלם. אידיאל היופי הוא בעצם הסטנדרטים שעלינו להתאים את עצמנו אליהם כדי להיחשב יפים בחברה שלנו. אידיאל היופי המעוות שעל פיו החברה שלנו פועלת לא מותיר לנו ברירה אלא להרגיש את הרצון התמידי הזה לשפר את עצמנו. הנורמות החברתיות המשתחלות לתוך עינינו נמצאות בכל מקום, בשלטי חוצות, בטלוויזיה ובמיוחד ברשתות החברתיות. הסטנדרטים הלא אנושיים שהחברה מכתיבה לנו לנראות הגוף המושלם משתנים מדי עשור. בתקופת יוון העתיקה, גוף אתלטי אצל נשים סימל את אידיאל היופי. לעומת זאת, בתקופת הרנסנס, נשים שמנות היו אלו שנחשבו כסקסיות, ואילו הרזון נתפס כחולי. על פי מחקרים רבים, בשנים 1840 עד 1870, התפתחה צורת שעון החול, הנחשבת לצורה הקלאסית של המכוחים, ונשים היו לרוב משתמשות במכוחים כדי לעצר את בטנם. במהלך השנים, מודל היופי עבר שינויים קלים, אך השאיפה לרזון נותרה ואף הלכה והתעצמה. מתחילת שנות ה-90 עד שנת 2009, מודל היופי היה נשים שזופות, גבוהות, קיקות, יריחיים קטנות וישבן קטן, אך חזה שופע וגדול. בשנת 2010 חזרה לאופנה צורת שעון החול המפורסמת, אותה שחזרו מהשנים 1840 עד 1870, היו רבות, אך בראשם היו משפחת קרדשיאן וג'נר. צורת שעון החול נחשבת כיום לצורה הכי מושלמת שאישה יכולה להגיע אליה, היא הצורה שכולנו רוצות. חזה שופע, ישבן גדול ולצד כל זה מותן צעה ומזרית, אלו הם הסטנדרטים של היום לגוף המושלם. לצד הרזון המוגזם, החלו להשתמש בפוטושופ, מה שאפשר למפרסמים רבים לעצר עוד יותר את היקפיהן הצרים מלכתחילה של הדוגמניות. דבר העורר בעלה ציבורית גדולה בקרב אנשים שניסו להתאים את עצמם למודל האופנה. נערות בגילנו מריבות את עצמם מדי יום רק בכדי לנסות להיחשב כמושלמות, אף על פי שמה שהן רואות ברשתות החברתיות הוא אינו נכון. משפיענים רבים כמו קיילי ג'נר, נטע לחמיסטר, קים קרדשיאן ועוד, משתמשים לרוב בפוטושופ ורובם אף עברו ניתוחים פלסטיים כדי להיראות כך.
אידיאל היופי המעוות משפיע על חיינו ופוגע קשות בדימוי הגוף, בביטחון ובאהבה עצמית של כל אחד ואחת מאיתנו. המחשבה היומיומית הבוערת בתוכנו שאנחנו לא מספיק טובים, גורמת לנו להפרעות אכילה, דיכאונות ומחלות. על פי דוקטור ענת גור, בשנת 2012, אחרי מחאות רבות מצד ארגוני נשים ופמיניסטיות שקראו לשבור את אידיאל היופי המעוות ולהגן על הדוגמניות החולות, נחקק חוק הדוגמניות הרזות. חוק האוסר על סוכנויות להשיג דוגמניות שסבלו מתת משקל, וכן בגלוי נאסף פוטושופ בתמונות שפורסמו. וזהו רק חלק קטן מאוד מהשינוי שמתחולל כיום. להרבה מאוד נשים כבר נמאס לנסות להיות חלק מהמשוואה המושלמת, הן רוצות בסך הכל להיות מי שהן. לכן אנחנו צריכים לזכור שאידיאל היופי הוא אידיאל קיצוני, והוא מקיף אותנו בכל מקום שאנחנו נמצאים, והוא צרוב עמוק בתוך התודעה שלנו. הוא יוצר שנאה עצמית ותסכול, וגורם לנו להאמין שלעולם לא נהיה מספיק יפים רק כי אנחנו לא עומדים בסטנדרט של ברנד פיט ואנג'לינה ג'ולי. אידיאל היופי משתנה כל עשור. כלומר, אף פעם לא יהיה מישהו מושלם. לכן אנחנו צריכים לדעת לאהוב את עצמנו ולקבל את עצמנו כמו שאנחנו. בחרנו בנושא זה מכיוון שאנחנו רוצות לקחת חלק בשינוי המצב הזה. אידיאל היופי הוא נושא חשוב מאוד שגורם להרבה מאוד מחלות והפרעות אכילה. כולנו חווינו את זה וזה לא חוויה קלה. בתור נערות בגיל ההתבגרות, אנחנו כל הזמן שומעות סיפורים מאוד נערות בגילנו ובוגרות מאיתנו על כך שהן מריבות את עצמן ועל כמה שהן שונות את עצמן. הרשת החברתית מלאה בנערות חסרות ביטחון שכל מה שהן רוצות זה למצוא את עצמן מחדש. בדיוק כמו שאנחנו רצינו. אנחנו מעוניינות להשיג בעקבות הכתיבה את הבנתן של כל אותן נערות שלא מעריכות את עצמן מספיק, כל אותן נערות שמריבות את עצמן בשביל להיות עם הגוף המושלם. כל אותן נערות שהפסיקו לאהוב את עצמן בגלל שהן חשבו יותר מדי על איך הן נראות. אנחנו רוצות לחולל שינוי בעולם ולגרום לנערות צעירות להתחיל לאהוב את עצמם יותר ולהבין שהן לא צריכות לשנות בעצמן כלום. יאהבו אותם גם אם יש להם טיפת בטן או שהן שטוחות. או שהן לא נראות כפי שהחברה שלנו קבע שהוא אידיאל היופי. אנחנו מקוות שנערות כמונו יבינו שזה בסדר לא להיות מושלמות, וזה בסדר לאכול מה שבא לך, וזה בסדר לא להיראות כמו קיילי ג'נר. כי בסופו של יום, אנחנו מי שאנחנו. האופי שלנו הוא זה שמחזיק אנשים איתנו. אנחנו מאמינות שאם נתחיל להעלות את המודעות לכל הרשתות החברתיות, יתחולל שינוי. השינוי צריך לבוא מאיתנו בכדי שנוכל לשנות את אידיאל היופי המעוות שלנו. ולאט לאט זה מתחיל, ועוד נערות מעלות את עצמן לרשתות החברתיות ומראות שהן לא מושלמות. אנחנו יכולות לראות את השינוי כבר מהעשור האחרון. נשים מלאות מתחילות לככב על המסכים. בין אם מדובר בדוגמניות ובין אם מדובר בזמרות מלאות, כמו מייגן טריינור או נשים שפורצות את כל גבולות הרזון הנורמטיבי, כמו נטע ברזילאי. אם כל אחד ואחת מאיתנו ייקח חלק בשינוי הזה, נוכל סוף סוף לשים קץ למודל היופי שאנחנו כל הזמן מסתכלים עליו. למודל היופי שכולנו שואפים לראות כמוהו. חשוב שנצליח להיות ביקורתיים כלפי ההשפעה שיש לאידיאל היופי עלינו ומה הוא גורם לנו לעשות. לחשוב ולהרגיש שאנחנו מספיק טובים, כמו שאנחנו עם כל הצדדים הפחות אידיאליים שלנו. הכי חשוב לאהוב את עצמנו, כל אחד ואחת מאיתנו מושלם בדרך שלו. תודה שצפיתם בנו. נתראה בתוכנית הבאה.